הייתי מטיילת. אם היה לי מלא כסף, לא לעבוד. סתם, זה בושיט. גם אם היה לי זה, הייתי ממשיכה לעבוד. מארגן עוד שניים, שלושה כאלה, קודם כל. קנה לי בית, בשביל השקט, טיול. נראה לי שזה מקום בתאילנד מדהים כזה, זה חוף כזה בתאילנד, זה חלום של כל אחד. מחזיר להורים על כל מה שהשקיעו בחיים האלה. הייתי מטייל, הולך להופעות והולך למסעדות טובות. קונה בית בישראל, אפילו זה לא בית כזה, את יודעת, בית בלי משכנתה, זה מה שהייתי עושה. אני לא יכול להגיד לך, אתה לא אמור לנו את השאלה כזאת. תחת לבלוטה. בביוף ליד הבית. בארץ אחרת, שוויץ נגיד. לא בתוך הבית, כן בבניין, כאילו שזה עדיין יהיה במרחק שאני יכולה להגיד חבר'ה לא שלי. בשלט של הטלוויזיה. לאחור באדמה כזה, חופרת בבית של ההורים, ככה מתחת ללול הישן. הבית שלנו בתל אביב, אנחנו גרים בדירה סגורה, הבלטות נורא זזות, זה אחלה מקום להחביא שם מתחת לבלטות. בטח לא לקפריסין. סין, אני לא יכול, אני בולט. הודו, אני... אוכל שמה, אני עובר שמה, ערב הסעודית לא ימצאו אותי. לא יודע, הזמן האחרון בא לי ניו זילנד. שקט וכבשים, או מה שזה לא יהיה. תאילנד? I wanna go to Thailand. למה שאני אברח? בעקבות מה אני, למה שאני אברח? גם אני כל כך בולטת בשטח, זאת אומרת, זה נורא קל למצוא אותי. זה נראה לי סיפור אבוד. This that put the kiss to bed. I got millions, I got riches, building in my DNA.